לא להאמין, אבל הרהיטים האלה עשויים מנייר. מי שהגיע הנה יראה כאן בצד ערימות של קרטונים שאחרת הוא היה רגיל לראות אותם בפח הזבל. אריזות של מוצרי חשמל, אריזות של מקררים, אריזות של אופניים, קרטונים שאחרת היו הולכים לעולמם, ופה אנחנו נותנים להם חיים חדשים. קצת פקפקנו בלהאמין שקרטון יכול לייצר רהיט. ורהיט חזק מאוד, ואם אתם רואים את הרהיטים האלה, הם פשוט חזקים מאוד. הם לא פחות חזקים מרהיטי עץ. והכל התחיל בחוג צנוע במועדון של נכי צה"ל, שאליו מגיעים משוגעים לדבר בכל הגילאים. אנג'לה בן אליעזר, זו המורה לאומנות שלנו בנושא הזה, הגיעה אלינו. והמועדון שלנו הרי יש בו פגועי ראש, ויש בו הלומי קרב שסובלים גם הראש. וכשראינו את הקרטונים שלה, אז אמרנו עוד משוגעת באה לנו פה. אני מתעסקת בנייר ובאמנויות שקשורות לנייר כבר הרבה שנים. מאז אנחנו דלוקים על העניין. את מה שיצרו משתתפי החוג הם הציגו השבוע בקניון הרים בכפר סבא. יש פה משהו שהרשים אותך? שאולי תרחשי לעצמך? יש בפירוש יכול להיות כמה פרטים מדהימים. כל הפרטים האלו של הקומיקס, אני חושבת שזה רעיון של גם איזושהי קריצת עין מאוד מאוד יפה, אבל יחד עם זה משהו גם מאוד מאוד אסתטי.